נתחיל בחידה. מי יודע מה משותף לרמי לוי, קרן פלס, תום קרוז וסטיבן שפילברג? הם כולם דיסלקטים. זה כנראה לא עצר אותם מלהתקדם בחיים, אבל כולם מספרים שלא היה להם קל בבית הספר. חלקם למעשה סבלו מאוד בשנים האלה. את הסרטון הזה אני מקדיש לכל אותם ילדים וילדות שמרגישים שמשהו אצלהם לא כמו אצל כולם. הם לא רואים את העולם כמו כולם, אלא קצת אחרת. והיום נסביר קצת איך עובד המוח של אותם אנשים ייחודיים, ואיך אפשר לעזור קצת ולהקל על אותם ילדים וילדות, ולהביא אותם למקום של הצלחות. בואו נתחיל במבדק קצר. אני אראה לכם רצף של מילים, ואבקש מכם להקיד את צבע המילה. הכי פשוט שיש. אני מראה מילה, ואתם אומרים את הצבע שלה בקול. מוכנים? יפה מאוד. אם הצלחתם להגיד את כל צבעי המילים בלי להתבלבל, תנו לעצמכם מדליה, כי בשביל לצלוח מבדק הזה צריך מוח חזק. או לחלופין, צריך להיות קצת דיסלקט. כהרגלי, 1.5 דקות של נורולוגיה. יש לנו שני מוחות, בימין ובשמאל. לכל אחד מהם תפקידים משלו, אבל הם מתקשרים כל הזמן זה עם זה. יש הרבה פופוליזם סביב תפקידי העונה השמאלית והימנית, אבל יש בזה גם מן האמת. חלק מתפקודי העונה השמאלית המוכרים לנו הם כישורי שפה מילוליים, אנליטיקה, היגיון, מתמטיקה וזיהוי תבניות והמרתם למשמעות, שזו בעצם קריאה. כולנו דומיננטים בדרך כלל בצד אחד או אחר, אבל לפעמים נוצר מצב בו אזורים מסוימים באותה המספירה מתפקדים נמוך באופן משמעותי מאזורים אחרים. או אז נוצר מצב בו יש לאותו מוח קושי להביא את היכולות של אותם האזורים לפעולה בזמן המתאים. אז מה זו קריאה למשל? לקחנו כמה קווים, חיברנו אותם בצורה שרירותית, והחלטנו שזה מייצג צליל כלשהו. ביחד עם עוד כמה קווים זה כבר מייצג מילה, שמייצגת קונספט, אבסטרקטי, משהו שמייצג משהו אחר שלא קיים לי באמת. כל הדבר הנפלא הזה קורה כי המוח שלי מסוגל לפענח את הקווים האלו, ולפענח את התבניות השונות ולזכור אותם. כל כך מהר, כך שאני פנוי לחוות את המידע שאני מקבל בלי להתעסק בטכניקה של פענוח הקווים בכלל. מה קורה במוח של דיסלקטים? אחד הדברים המרכזיים שקורים במוח של דיסלקטים זה שהם חווים את הסביבה שלהם דרך המוח הימני שלהם בצורה יותר דומיננטית. ולמוח הימני מיקום הקווים יכול להיות בכמה אופציות. הוא חווה את זה בו זמנית בכמה צורות שונות. המוח השמאלי קצת פחות דומיננטי ולא מצליח להגן את הסמלים שהוא מפענח ולשים אותם בזיכרון. כך שלעיתים קרובות אותם ילדים יכולים ללמוד מילה ואחרי חצי דקה לראות שוב את אותה מילה ולנסות לפענח שוב כאילו הם לא עשו את זה הרגע. מה שיכול להיות מאוד מתסכל גם להם וגם למורים ולהורים. לעיתים קרובות ישנו גם קושי נוסף כמו דיסקלקוליה, קושי עם מספרים, או דיסגרפיה, קושי בכתיבה. גם הן פונקציות של המוח השמאלי, ולכן הם מתלווים לסיפור הזה לפעמים. לפעמים נדמה שבנוסף לכל זה יש גם הפרעת קשב. אבל מכיוון שהפרעת קשב היא פונקציה יותר של מוח ימין, ברוב המקרים, דווקא הקושי הלימודי הוא המקור למה שנראה כמו הפרעת קשב, ולא להפך. מה זה אומר על הילדים האלה? זה פשוט אומר שצורת הלמידה הכי פחות מתאימה להם היא הצורה הנפוצה ביותר בבית הספר. הלמידה הפרונטלית המשלבת דיבור של המורה או המורה וכתיבה. צורות למידה אחרות, מוחשיות יותר, עדיפות בהרבה. יש לכם שאלות? כתבו לנו בתגובות וננסה לענות לכולכם. נתראה בסרטון הבא.